תגידי, את מאמינה? עכשיו דווקא כן. בהתחלה הייתי בררנית. האמנתי רק בדברים שחור לבן, אבל עכשיו התאמנתי, ובעזרת השם אני מאמינה באמונה שלמה. אני לא, אני מאמינה רק בדברים רשמיים. את יודעת, רדיו, עיתונות, טלוויזיה. תאמיני לי, מה שלא רשמי זה אמונות תפלות. טפו טפו. ואת יודעת, זה מה שכל כך יפה בלהאמין. כל יום משהו חדש. הנה למשל, אתמול את מאמינה שככה וככה. היום את מאמינה שזה בדיוק להפך. כל כך מגוון. תגידי, לא בא לך קצת? בא לי מה? ככה מהצד. קצת לא להאמין. את האמת? בא לי, אבל אני מתאפקת. אני תמיד אומרת שאם מתחילים עם זה, זה נורא קשה להפסיק. ולא כדאי בשביל רגע אחד של תענוג להרוס את הכל. ואת? אני לא מתאפקת. טוב, תמיד היית כזאת. אז מה את עושה? בינינו? כשבעלי יוצא לעבודה, אני שולחת את הילדים לגיסתי, מנתקת את הטלפון, סוגרת את התריסים, ומרביצה חוסר אמונה כזה שיוצא השן. במי, במי תגידי? ברז'ני. ברז'ני. סדאת. סדאת? ערפאת. קרייסקי. כולם תוצרת חוץ. טוב, אתם יכולים להרשות לעצמכם, אתם הרי עוד עשירים מהבית. רוצה שאני אזמין אותך פעם, ביחד? אני מפחדת. מה יש לך לפחד? כולם זרים. לא להאמין בזרים זה לא כמו לא להאמין בשלנו. טוב, אבל אם יתפסו אותנו. שטויות, נגיד שקראנו את זה בעיתון. ששמענו ברדיו. שראינו בטלוויזיה.